חמוטלי, הליכות זה לא הקטע שלי. נקודה. אין מצב. בחמש בבוקר, או שמפנים זבל, או שמחלקים שוקו. לא עושים הליכות בשעות האלה. חמוטל, גם לא בשש. בשבע כבר אי אפשר. כי חייבים סנדוויצ'ים לילדים שבשמונה תכף צריך לקחת אותם לבית ספר. אתה יודע כמה זמן לוקח להכין סנדוויצ'ים, לחתוך את הפרוסות, לטעום אותם, לאכול אותם, לארוז אותם, להביא להם אותם. אתה כבר נהיה סבר, שאתה לא יכול לצאת פתאום להליכה, ואז אתה הולך עם הילדים לבית ספר. בתשע אתה חוזר מהבית ספר, אז אתה חייב לרוץ לעבודה, כי אתה לא מספיק. ופתאום אחרי הצהריים נהיה נורא נורא עמוס, כי כל הילדים חוזרים מהבית ספר. אז יש שיעורים, ובלגנים, וחוגים, ותסיע ותחזיר, ותסיע ותחזיר. אז הנה, עשיתי הליכה והלכתי לישון. אז אם גם אתכם מכריחים לעשות דברים שאתם לא מסוגלים, לרוץ לפנות בוקר, להרים משקולות, לקנות הליכון, ללכת מס... כאילו זה משהו הגיוני. כנסו לעמוד הפייסבוק של מאוחדת, ואני כבר אסדר אתכם. עם הליווי הצמוד של מאוחדת, בטח יש מצב. בלעדי וללא תשלום, מוקד בריאות אקטיבי. תוכנית בריאות אישית בליווי צמוד ויוזם. אז עכשיו יש מצב. זה בדיוק כמו שאמרתי. מאוחדת, להיות בריא ולהישאר בריא.